אנחנו היום מדברות על נומרולוגיה, ועל איך נומרולוגיה יכולה לעזור לנו בצמתים בחיים. קורה שבאים אלייך אנשים שהם נמצאים במצב שבדרך כלל הולכים לייעוץ זוגי או משהו כזה, אבל באים אלייך ושואלים אותך? כן. לעתים זה, את יודעת, את בטח מכירה את זה שהבעיה המוצהרת היא לא הבעיה האמיתית תמיד. בטח, מחביאים אותה. אוקיי. אז הגיע אליי בחור, בן 32, דיבר על העסק, על העבודה שלו. הוא שכיר, הוא רוצה להתפטר, הוא רוצה הכנתי לו מפה לפני ובמפגש איתו, גם תוך כדי יעצתי לו מה לעשות, מה לא. ההחלטה היא שלו, של הלקוח. יעצתי לו מה כדאי, מה לא כדאי, ותוך כדי גם אמרתי לו איזה בחורה תתאים לו. אני לא ידעתי אם יש לו חברה או לא. ידעתי שהוא לא נשוי. פתאום הוא אומר, כן, זה באמת מה שקורה. כאילו, אמרתי לו, מה יכול להקשות עליו? ואז הוא פתאום התחיל לדבר על הבת זוג שלו, על החברה. שבאמת היא כן, שבאמת הוא, כן. ואז נתתי לו כמה עצות, מה לעשות עם זה, לפני שהולכים לנישואים. הוא עוד לא היה בדרך לנישואים, אבל אם הם ממשיכים ברצינות או לא, זה מאוד חשוב. וכמובן יחד לעשות את הדברים. עכשיו, יכול להגיע אליי זוג, או רק אחד מבני הזוג, לרוב מגיע רק אחד. כי תמיד יש אחד שלא מוכן ללכת, לא לייעוץ, לא לבדיק, הכל זה בסדר. כן. מגיע אחד, אני קודם כל מכינה לו את המפה של מי שהגיע. ואז אני מכינה גם את המפה של הבן זוג. ואני שוב מתחילה לשכנע. יושבת עם הראשון, ולא מספרת לו כלום על השני בינתיים, ומנסה לשכנע אותו להביא למפגש השני את בן הזוג. כדי לא כי זה גם לא הוגן כל כך שמישהו מוסר לך פרטים ואת משתמשת בהם. אם היא או הוא יאמרו לי, הוא לא מוכן בשום אופן. אז שוב אני לוקחת את הכלי הזה, אני לא נותנת, ללקוח אני נותנת מפה כתובה. אני נותנת לה או לא את המפה שלו, אבל לא של הבן זוג. כן. ואז אני רק אומרת למי שהגיע אליי, אם זה גבר או אישה, גבר למשל, אני אומרת לו, תשמע, בת זוג שלך, זה וזה וזה. אתה צריך להבין דברים מסוימים. אם אתה רוצה להמשיך בזוגיות הזו, אתה צריך להבין דברים מסוימים. וזה מקל, כי שוב אני אומרת, זה כלי שמעלה את המודעות, שלא להאשים אחד את השני, לא להגיד, זה לקחת מאמא שלך או זה לקחת מאבא שלך. צריך להבין שלכל אדם יש את איך אמרת? קראת לזה דיאנה? מאוד שמחתי לה, מאוד, אני לוקחת את זה איתי. וצריך לדעת איך להתנהל איתו. אתה צריך לדעת איך להתנהל עם עצמך, ואיך להתנהל עם הבן הזוג שלך, עם העובד שלך, מעסיק שיש לו עובדים. אני רוצה להזמין אתכם לדף הפייסבוק של דבורה, קוראים לדף הפייסבוק דבורה רוטמן, נומרולוגיה, לגעת במספרים. אתם יכולים לפנות אל דבורה גם באופן אישי, דרך הפייסבוק, או לכתוב התרשמויות שלכם על דף הפייסבוק, ולקבל מידע ככל שתרצו. דבורה, אני רוצה להודות לך מאוד שהיית כאן איתנו. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכם, צופינו שבבית. להתראות, כאן דקלה מור.